אני רואה שמצטרפים הרבה מאוד, מצוין. אז נתחיל, יעל. כן, בואו נתחיל. בסדר גמור, אז אנחנו שמחים לארח אתכם למפגש נוסף בסדרת הוובינרים שלנו, שבחרנו לעשות אותם, כן, דווקא עכשיו, באותה תקופה של מלחמה, ותקופה לא, באמת לא הכי נעימה לכולנו, אבל יש את המלחמה הכללית של המדינה, ויש את המלחמה של הרבה מאוד אנשים, המלחמה האישית מול מחלת הסרטן, ומחלת הסרטן לא עוצרת, ולכן גם אנחנו ממשיכים במערך לטפל בכולם באופן מלא, וממשיכים גם בפעילות רבה אחרת למען המטופלים, המטופלות, בני המשפחה. והיום יש לנו נושא מיוחד שאני גם שמח להגיד שאנחנו, שהמערך באמת מוביל בו, נושא שאותו מובילה אצלנו פרופסור ספרא, שאותה תשמעו עוד מעט, ביחד עם פרדי מרגלית, והנושא הוא התודעה וההשפעה של התודעה על הבריאות ועל החוסן. אנחנו לא מתיימרים להגיד, וזה אפילו מסוכן להגיד, שאם יהיה לך מצב רוח טוב, או אם אתה עושה ככה וככה, אתה תחלים מסרטן. זו דרך מאוד מאוד לא טובה להסתכל על הדברים, זו גם דרך שמפילה המון אשמה על המון אנשים. מה, בגלל שלא היה לי מצב רוח טוב, אז עכשיו לא התגברתי על הסרטן? לא, אנחנו לא עד כדי כך חזקים ולא עד כדי כך בשליטה, ואני לא חושב שמישהו יכול להגיד היום שבעזרת שיפור המודעות נרפא את הסרטן. ממש ממש לא, זו לא המטרה, וגם אין מטרה להגיד לצד השני שאם לא הצלחת, אם הייתה לך מודעות חלשה, הסרטן ניצח אותך. ממש לא, חס ושלום. ויותר מדי האשמה הזו מסתובבת מסביב וזה לא נכון. אבל מה כן? אין ספק בכלל שהתייחסות נכונה, היכרות ומודעות, יכולים לשפר מאוד מאוד את החוסן הנפשי, יכולים להקל מאוד מאוד על ההתמודדות, גם אם ההתמודדות לא קלה והיא אף פעם לא קלה, הכלים שניתן לקבל יכולים לשפר, להפוך את איכות החיים לטובה יותר, להפוך את הטיפולים אולי לטיפה יותר קלים, ובזה כבר השגנו המון המון המון. ולכן אני חושב שזה כל כך חשוב, ואצלנו במערך פרופסור ספרא, מזו שמובילה את זה וגם עושה את זה בדרך מדעית, זאת אומרת, זה לא רק בואו ננסה לשפר את התודעה ולפתח כלים, אלא גם לחקור ולראות כמה זה עוזר, כמה זה עובד, כמה זה עובד נכון, מה ההשפעות של זה, כי כך צריך להתייחס גם לזה ממש, גם לנושא הזה צריך להתייחס בכלים מדעיים, וזו ממש שמחה וגאווה גדולה לראות איך הפרויקט הזה, שכבר קיים אצלנו, אני חושב למעלה משנה או יותר אפילו, הולך ומתפתח ומתרחב ועוד ועוד מטופלות, מטופלים מצטרפים לפרויקט הזה. ואני באמת חושב שהקשר בין התודעה לסרטן הוא חשוב ביותר, שוב, לא במובן של הנה בוא נרפא את הסרטן כי נחשוב כך או אחרת, אלא איך נפתח כלים להתמודדות טובה יותר, איך נפתח את החוסן הנפשי, ואיך הכלים האלה ישפרו בסוף את איכות החיים, ואולי גם יאריכו את החיים ויביאו לריפוי יותר, ריפוי ליותר ויותר אנשים. אז תודה רבה, ופרופסור ספרא, שהיא מנהלת המרכז לסרטן האישה במערך שלנו, תצטרף אלינו עכשיו. אז תמר, בבקשה. פרופסור ספרא, את פה איתנו, רק תלחצי בבקשה על המצלמה והמיקרופון כדי שנוכל לראות אותך. נרה, את יכולה בבקשה לעזור לפרופסור ספרא? אני לא רואה אותה. אני רואה שיש פה שאלות על איך אפשר להצטרף לפרויקט, אני מעריכה שפרופסור ספרא תספר על זה, ברגע שהיא תצליח להצטרף אלינו. רגע, נרה, שומעת אותי? תומכת טכנית שלנו, נרה? סליחו לי רגע, אני... פרופסור ספרא אומרת שהיא לא מצליחה לפתוח את המיקרופון ואת המצלמה. אז... רגע, יש לנו פה רגע שנייה איזו תקלה טכנית קלה, אנחנו כבר איתכם, סליחה.
יש לנו איזו תקלה טכנית, שפרופסור ספרה, המצלמה והמיקרופון לא נפתחים לה, אז אני מתנצלת מכל ה-180 פלוס אנשים שאיתנו כרגע, אנחנו כבר פותרים את זה. שנייה, כבר אני מקווה שאנחנו פותרים את הבעיה. או, הנה יש לנו את פרופסור ספרה. פרופסור ספרה, את שומעת אותי? כן, רואים אותך, אבל לא שומעים אותך. פרופסור ספרה? אנחנו רואים אתכם ולא שומעים אתכם. זהו, נפתרה הבעיה. יופי, מעולה, תודה רבה. את שומעת אותי? כן. יופי, טוב, אז אני מחבה את המיקרופון ואת המצלמה, ואני פה אם את צריכה אותי, רק תגידי יעל. ואם תוכלי להוריד טיפה את המצלמה, שנוכל לראות אותך. זהו, בדיוק. זה לא עוזר, אני אשב יותר גבוה. אוקיי. בהצלחה. תודה רבה. ערב טוב לכם, שמי תמר ספרה, אני מנהלת המרכז לסרטן האישה, אתם כולכם מכירים אותי בתור פרופסור תמר ספרה, והכובע הראשון שלי הוא רופאה קונבנציונלית, מדעית, מערבית, ואני משתמשת ברפואה המקובלת והמדעית בשביל לטפל בחולי סרטן. וזה העמוד השדרה של הטיפול. במקביל, אני במשך שנים רבות מתעניינת בדברים אחרים שיכולים לעזור ולשפר את איכות חייהם של החולים, ואם גם לשפר את הריפוי אני אשמח, אבל אני בודקת הרבה שיטות וחוקרת הרבה שיטות, והסתובבתי בעולם ובארץ, ולמדתי שיטות שונות, בעיקר בשביל לדעת איך להשתמש בהם, לא תמיד אני המטפלת, אבל אני מספיק מכירה אותם, אם זה רפואה סינית, רפואה טיבטית, טאי צ'י, צ'י קונג, צמחי מרפא, אני יודעת איך לשלוח את האנשים למקומות הנכונים בשביל שישתמשו בדברים אחרים שמסייעים לשפר את איכות חיים. ואין ספק שגוף נפש משחק איזשהו תפקיד פה במשחק. אנחנו יודעים שמודעות או גוף נפש, איך שאנחנו קוראים לזה, משפר, מודעות יותר עמוקה יכולה לשפר את איכות החיים, גם מעורבות גדולה יותר של המטופלים, בדרך כלל משפרת את איכות חייהם. ככל שהמטופלים יותר מעורבים, כמו שאמר פרופסור וולף, שנתן הקדמה מאוד מעניינת, מצוינת ומדויקת, ככל שאנשים יותר מעורבים ולאו דווקא אחראים, אנחנו לא רוצים להטיל אחריות על המטופלים, אלא אנחנו רוצים להגיד להם, תהיו אחראים לחייכם, תנהלו אותם, תהיו מעורבים ותהיו אקטיביים, ובדרך כלל איכות החיים תהיה יותר טובה ואולי גם אורך החיים. עכשיו נרה, תגידי לי איך להעלות את המצגת, או שאת מעלה את המצגת. אז אנחנו רוצים בדרך כלל להשתמש בכל השיטות שקיימות בשביל לשפר את איכות חייהם של המטופלים. אני רק רוצה קצת, יש לנו היום תקלות. אופס. נרה, את לא העלית את המצגת הנכונה. יש לנו היום הרבה תקלות. נרה? יש עוד מצגת שנשלחת. נרה, את לא העלית את המצגת ששלחנו לך אחר הצהריים? רגע, אני בודקת איתה. אני בודקת את הנושא הזה רק שנייה. תמשיכי לדבר, אני בינתיים מטפלת במצגת. מה? היא אומרת שזאת המצגת האחרונה שהיא קיבלה ממך. את רוצה לשלוח שוב? אני רוצה לשלוח שוב, כן, אבל חבל לי על הזמן. אז בואי נתחיל לדבר, ואני לא יודעת פשוט מה ההבדלים במצגות. שניונת.
אוקיי. טוב, אני אשתמש במה שיש, חבל, רציתי להראות לכם, אני... זאת המצגת. זאת המצגת ששלחת היום בשתיים. לא. טוב, זה מה שנאמר. אז זה, זה מה שיש כרגע, אלא אם כן את מוצאת בשלוף. רגע. תראי, מתעלה לי על ה... חבל. רק תנו לי שנייה, ואני פשוט אני רוצה להראות לך כל מיני דברים יפים, וחבל לי ש... אתם לא רואים את זה. אני חושבת שיש תקלה, אבל אם לא, אני אמשיך, אני אמשיך במצגת הקיימת. טוב, האינטרנט לא עובד. חברים, אנחנו כבר ממשיכים. Bear with us. בינתיים, תודה על הסבלנות שלכם. כן, הסבלנות שלנו לא כל כך... לא, דווקא אנשים סובלנים איתנו. אבל אפשר, בואי תדברי אלינו. אני עכשיו לגמרי איבדתי אתכם. אין לי לא את המצגת ולא את המסך. אתם רואים אותי? כי אני לא רואה אתכם. אנחנו רואים אותך. עכשיו אני אפילו לא רואה... נרה, את יכולה לפתוח לי עוד פעם את המצגת שאני אראה אותה באיזשהו מקום? נרה, נראה לי הלכה להשקיף את הילדים. לא, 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 היא פה איתנו. היא פה איתנו. את רואה מצגת? יש לך למעלה בצד ימין כפתורים שאמורים... לא, לא, המצגת הלכה לאיבוד, אני צריכה לפתוח אותה עוד פעם. אנחנו רואים את המצגת, פרופסור ספרו. כן, אני מבינה, אני לא רואה אותה. אני מחפש את זה. היא מתקשרת אליך כדי לנסות לתמוך, לתת תמיכה. את עם הטלפון לידך? אני עם הטלפון. אז נרה מתקשרת אליך רגע. את יכולה לשלוח לי בבקשה עוד פעם את המייל עם הלינק? יש לך בצד את יכולה... אני, הלינק, הלינק נסגר. הבנתי, בסדר גמור, אני שלחת לך. סליחה, סליחה, סליחה. אני רוצה להמשיך לדבר, כי אנחנו... אני אמשיך לדבר, אני אסתכל פה במצגת שלי. אני מסתכלת על המצגת שלי, אני לא יכולה להעביר את המצגת שלכם. אוקיי, אז אנחנו... אז דברי אלינו. אוקיי. במסגרת זאת שאנחנו רוצים לראות איך אנחנו יכולים להשפיע, אנחנו פתחנו במחקר מאוד מעניין, שמשתמש בשיטת... מטא או מרחב מודעות שבו אנשים עובדות על הליכים תודעתיים וגם מאבדות את מה שיש להם במוח ובנשמה וגם הופכות להיות יותר מעורבות ואחריות על מה שקורה להם ואנחנו רואים שיפור משמעותי באיכות החיים. הכנסנו את הסדנאות האלו למסלול של מחקר ואנחנו עושים שאלוני איכות חיים, שאלוני חרדה, שאלוני שינה, ואנחנו רואים מה קורה לאנשים האלה תוך כדי הסדנה ובמשך השנה שאחר כך. אנחנו בדרך כלל, יש לנו 10 עד 15 נשים בכל סדנה, הן ממלאות את השאלונים בפעם הראשונה שמגיעות במשך כל חודש בזמן הסדנה ואחר כך כל 3 חודשים עד שמסתיים את השנה. וההליך מונחה על ידי מנחה שהיא מתמחה במרחב מודעות, יש לנו פסיכיאטרית שמפקחת את ההליך כדי שלא יקרו
תקלות. עד עכשיו ראינו כבר 120 נשים בתוך הקבוצות שלנו, אנחנו מדברות על 15 נשים שבאות לשלוש שעות, פעם בשבוע במשך 12 שבועות, והיעד שלנו הוא 200 נשים, כאשר עכשיו הגענו לכ-120 נשים. אם אנחנו מסתכלים על אותה שיקופית, כי אני לא רואה אתכם. פרופסור ספרא, אנחנו בלי מצגת, פשוט תדברי אלינו. אתם בלי מצגת? אנחנו בלי מצגת. רגע, אתם בלי מצגת. אוקיי. אז חבל, כי אני רוצה להראות לכם את הגרפים שמראים שיש שיפור באיכות החיים בבדיקה של כמה מדדים. אנחנו בודקים מה שנקרא overall education well-being, emotional well-being, social well-being, physical well-being ו-factor 5, ואנחנו רואים שינויים מובהקים בכל המדדים של איכות חיים. אנחנו רואים עלייה, בהתחלה יש קצת גמגום, ותוך שלושה מפגשים כמעט כל המדדים מראים עלייה ושיפור באיכות החיים של המדדים. ואנחנו רוצים לסיים את המחקר בכ-200 נשים, להראות שבאמת יש שיפור באיכות חיים. אני אשמח לדעת אם יש שיפור בריפוי, אנחנו לא יכולים לבדוק את זה באמות המידה שלנו, אבל שיפור באיכות חיים יש, אנשים שעוברות את התהליכים האלה מודות לנו, זה ממש זכות להעביר להם את הקורסים האלה, הן מקדמות את החיים שלהם, זוכות לדברים נוספים, ומרגישות שבאמת משהו חשוב בחיים שלהם, נוסף, הן באות לפה כל שבוע, משלמות את ה-80 שקל חניה שלא הצלחתי למצוא דרך לוותר להם, הן באות באדיקות לשלוש שעות כל שבוע במשך 12 שבועות, וחלקן ממשיכות את הקורסים אחר כך. זאת אומרת, בלי ספק, הנשים האלה מקבלות מטען מאוד חשוב. אנחנו עושים עוד כמה מחקרים שגם הם עובדים על איכות חיים, אנחנו עושים מחקר שמנסה לעשות הזרקות של חומצה היאלורונית לפנים לנשים, ואנחנו מראים שאין הפרעה בין הטיפול הסיסטמי הנוגד סרטן לבין ההזרקות האלו, ואנשים שנראות יותר טוב, לפי דעתי לפחות, וגם לפי דעתם כנראה, ולפי המבחנים, מרגישות יותר טוב. ויש לנו בתוכניות לעשות עוד דברים, אפשר להשתמש בצ'יקון, בטאי צ'י, רפואה סינית, רפואה טיבטית, כל מה שיש אפשר להשתמש, אפשר לעשות, לרקוד, לשיר, כל מה שעוזר לאנשים להרגיש יותר טוב, נותן להם איכות חיים יותר טובה. ואני חושבת שהרבה שנים חלמתי על להראות באופן מדעי שהדברים האלה באמת משפרים איכות חיים, ואנחנו בדרך הנכונה להראות את זה. ועכשיו אני אתן את הבמה לפרדי שתראה לכם, תיתן לכם קצת מגע של על מה אנחנו מדברים. יש לנו רשימות ארוכות של המתנה לקבוצות הבאות, אבל אנחנו נשמח לתת את ה... הזדמנות לחוות את זה לכמה שיותר נשים. פרדי, תיכנסי, ואני בינתיים מעלה את המצגת. תודה, פרופסור ספרא. רואים אותי? שומעים אותי? רק תסמנו לי. אנחנו רק שומעים אותך, תלחצי גם על הוידאו. את כנראה לחצת רק על המיקרופון, פרדי. לא, לחצתי גם וגם. אם שניהם ירוקים, שניהם צריכים להיות ירוקים. שניהם ירוקים, כן. אז לא רואים אותך, תנסי עוד פעם, תחבי ותדליקי. פרופסור ספרא, יש בשבילך, הנה רואים אותך. שאלו פה שאלות בצ'אט. אני קודם רוצה להגיד, רגע שנייה, לפני שנתחיל איתך פרדי, שואלים פה את פרופסור ספרא, אם תוכלי לענות רק, איך מצטרפים, איך הם שאלו את זה? רגע. שאלו אם הכל באיכילוב, אם זו תוכנית מובנית, אם אפשר להצטרף. אני חושבת שאני אתן מענה עוד מעט בתוך כדי המחקר, אני אסביר על הדברים האלה, אני אתן לינק עוד מעט, לאיך מצטרפים. עם כל הפרטים? יופי. אז אני מחבה מיקרופון ומצלמה, וגם פרופסור ספרא יכולה לחבות? את יכולה לחבות, פרופסור ספרא? אנחנו מעבירות את זכות הדיבור לפריידי. אני אגיד לפרופסור ספרא, תהיה איתי עוד שנייה, רק תמרכזי את המצלמה שיראו אותך בגדול. ואני רוצה להגיד לך תודה, כי זה לא מובן מאליו. אנחנו כבר, היא אומרת 120, אבל אני כבר ספרתי 150 נשים
שהן הולכות בהכרת תודה, וכל היום מודות לפרופסור, כל היום מודות לפרופסור, כי וואו, מי היה מאמין שבתוך בית חולים, בתוך מחלקה אונקולוגית, הן יכולות לקבל כזו חוויה מדהימה, ומשהו המשכי ותהליכי, אז זה לא מובן מאליו, את אומרת את זה בצניעות, נכבט אל הכלים ונשפכת מהמצלמה מטה, אבל זה דבר ענק, זה דבר ענק וגדול, ותודה לך בשם אנשים שכבר איתנו, וגם בשם הנשים ואנשים, אוקיי? שואלים פה מה עם גברים, כן, אנחנו בהחלט בתוכנית גם לפתח את זה הלאה לגברים, כלומר, להתחיל גם קבוצות לגברים, שהולכים לחוות את זה. אז תודה רבה לך, ועכשיו אני רוצה... אני לא יכולה לחבות ולהגיד שום דבר, סנרה, תתרך. את מחבת המצלמה שלך, פשוט לוחצת על זה. או יוצאת, איך שאת רוצה, את גם לא מפריעה לי, אני אוהבת שאת פה, מה שאת רוצה. אז אנחנו כאן באמת במפגש על בריאות ותודעה, להזכירכם, הכנס הזה היה צריך בכלל להיות פרונטלי, ממש יום אחרי שהמלחמה התחילה, וכמובן דחינו אותו, זה לא התאים. עכשיו שאנחנו קצת מתחילים להתאושש, הגיע הזמן באמת לפגוש את כולכם, ותודה ליעל שארגנה את זה, ממש התעקשה על זה שזה יקרה ויקרה עכשיו, ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב, כמו שפרופסור עידו אמר, במילים אחרות, יש כאן בעצם במחלת הסרטן, עם המלחמה שיש כרגע, זה סוג של תחלואה כפולה, כי זה גם סרטן וגם מלחמה, וחייבים לעזור לעצמנו, ואני חושבת שהמענה שאנחנו מציעות, עוד מעט נדבר על זה לעומק, הוא באמת מענה שעוזר לכל ההיבטים הנפשיים, כלומר עוזר לנו לקבל חוסן ולהתחזק. אני רוצה לפתוח בציטוט של דוקטור רמצ'נדרן, שנחשב אגב לאחד המומחים המובילים בעולם בענייני פנטום, אוקיי? והוא אומר, גופך אינו אלא פנטום שמוכחה בנה. אני אוכיח לך כיצד ניתן לפרק אותו מהיסוד ולהרכיב אותו מחדש. ואני שואלת אתכם, מה זאת אומרת פנטום בכלל? מה זה פנטום? תכתבו לי בבקשה בצ'אט, מה זה פנטום? מה זה פנטום? בכלל, כאבי פנטום, בטח שמעתם עליהם. נכון, כאבי רפאים, כלומר כאב באיבר שלא קיים. לפעמים זה כי איבר נקטע, אוקיי? אנחנו מכירים את המושג הזה. אז מה אומר לנו פה דוקטור רמצ'נדרן? הוא אומר לנו, אני רגע חוזרת על הציטוט הזה, הגוף שלנו הוא בעצם פנטום, כלומר הוא לא אמיתי, הוא גוף רפאים? הוא אומר, אני אוכיח לך כיצד ניתן לפרק אותו מהיסוד? ולהרכיב אותו מחדש. ואת זה אנחנו ננסה היום לבחון כאן ביחד בשעה הקרובה, מה זה אומר והאם זה באמת נכון. אז נעים מאוד, אני פרדי מרגלית, מייסדת שיטת המטאיזם, ועומדת בראשה של קהילת מרחב מודעות, שנייה, אני מנסה לצאת מהמצגת, אני אשמח לרואה אם תעזרי לי בעניין הזה, אוקיי? להחזיר אותי לפריים המלא. אני עומדת בראשה של מרחב מודעות, זו עמותה שבעצם מטרתה היא להנגיש לכמה שיותר אנשים, כמה שיותר קהלים, כולל אנשים חולים, כולל ילדים אגב בבתי ספר, כן אנחנו נמצאים גם שם, בעצם את הכוח של התודעה, הכלי הגאוני הזה שנמצא בתוכנו ואנחנו לא תמיד, או בדרך כלל אפילו לא מודעים לזה. אני אספר לכם שעד לפני 14 שנה, עסקתי בכלל ביזמות של נדלן, ואז אחי הקטן נפטר מסרטן, הוא היה בן 14, התקופה של המחלה, לא עליה אני מדברת, היא הייתה כמובן מלאת סבל, אבל דווקא המוות שלו, הוא זה שהוציא אותי למסע של חקירה, מסע שבעצם פתאום גיליתי בכלל מה זה התודעה. אני חשבתי שנדלן ואדמות וכסף, מונופול, זה המשחק. ופתאום, א', אני מגלה שבכלל לא מתים, מסתבר שלא מתים, הגוף מתקלה, כן, הגוף נקבר איפשהו, אבל לא באמת מתים. זה היה תגלית אדירה, ומעבר לזה, ההבנה פתאום של וואו, איזה כוח תודעתי יש לכל אחד ואחת מאיתנו, הכוח הזה של התודעה, פתאום כבר מונופול לא עניין אותי, לא אדמות ולא כסף, מה זה מונופול? כשיש פה את משחק החיים לשחק. וזאת השליחות שלי בכל ה-13-14 שנים האחרונות, גן עדן זה כאן, כך אנחנו קוראים לזה,
ההבנה שכאן ביכולתנו, אני אגיד אפילו חובתנו, ללמוד לייצר לנו כאן, בחיים האלה כאן, גן עדן. ושאני אומרת גן עדן זה כאן, זה לא תלוי נסיבות חיצוניות, כי אני גרה בבית הכי יפה, או כי אני נשוי לאהובי. לא, כי אני לומד או לומדת לייצר את זה בתוכי. וזה בעצם המפתח לחיים מיטביים, להכיר את התודעה וללמוד להתחיל לנהל באמצעותה את החיים. אז אני רוצה רגע שנדבר מה זה בכלל תודעה. רובנו מאמינים שיש שם איזה משהו גדול, חזק מאיתנו, תקראו לזה מזל, תקראו לזה גורל, תקראו לזה אלוהים, חלק אפילו יגידו גנים ותורשה. אבל אנחנו עומדים להבין כאן היום שמעבר לכל אלה, זה בסדר, נכון, יש גנים ויש תורשה ויש גורל ויש אלוהים, בוודאי, בוודאי. אבל יש דבר אחד שהוא בעצם מרכזי ואחראי על כל הדבר הזה. וזה בעצם התודעה שלנו, או חלק מהאנשים מכירים את זה כתת המודע שלנו. תת המודע זה פשוט חלק מאוד מסוים בתוך התודעה, התודעה היא יותר גדולה מתת המודע. אבל ההבנה הזאת שהכל קורה כאן בתוכנו, פנימה בתוכנו, ואנחנו יכולים להשפיע על זה, להשפיע על הלך הדברים, היא חלק מבסיס השיטה, שיטת המטאיזם. מטאיזם זה מלשון מטא. מטא ביוונית זה מעבר, זה ללמוד לראות את המעבר של הדברים. ומעבר אני לא מדברת רוחנית, אני מדברת פה, מעבר לדברים האובייקטיביים שאנחנו רואים בעיניים. יש עוד הרבה דברים שאנחנו לא רואים בעיניים, הם דברים פחות מוחשיים, הם דברים שהתודעה שלנו רוכשת ומייצרת, וכשאנחנו לומדים לקחת גם על זה אחריות, אז באמת אנחנו מקבלים את המפתחות לניהול החיים שלנו, ממש אלוהים חיים פה בתוכנו. ואגב, אם יש אנשים שאומרים לעצמם, וואו, שזה לא מנוגד לדת, אני אגיד לכם הפוך מזה, הפוכה. אני בכלל מגיעה מעולם חרדי, נכון שאני כבר לא חרדית הרבה מאוד שנים, לא דתייה במובן ההלכתי של הדבר, אבל אני באה מבית חסידי, גדלתי על ברכי החסידות, וזה נמצא שם כנדבך מאוד מאוד מהותי במקורות ובשורשים שלנו. מה זאת אומרת? אנחנו יודעים כולנו שנברנו בצלמו, ופתאום להבין מה זה להיברא בצלמו, להבין שכל העולמות כולם, כתוב בזוהר, כל העולמות כולם כלולים כולם באדם, פה, פה. זה לא אי שם, לא בשמיים אי, זה פה וזה ביכולתנו, ושוב אני בעדינות ובענווה אומרת, ובחובתנו. אחרת אנחנו חושבים, איך קארל יונג אומר? עד שלא תהפוך את תת המודע שלך למודע, הוא ינהל את חייך, ואתה תקרא לזה גורל. תאשים את הגנים, תאשים את הגורל, תאשים את המזל, תאשים את הגנטיקה המחורבנת. אבל לא, עד שלא תהפוך את תת המודע שלך למודע, כלומר עד שלא תלמד להנגיש את החלקים האחוריים האלה במוח שלך, נבחי התודעה, כשאנחנו הופכים אותם למודע, אנחנו יכולים, למודעים, אנחנו יכולים להתחיל לשחק איתם. אגב, יכול להיות שאתם מכירים את דוקטור ברוס ליפטון, מהביולוגיה של האמונה, זה רב מחר שבכל השפות כמעט תורגם, ודוקטור ברוס ליפטון הוא בעצם ביולוג, וביולוג של התא, ככה הוא התחיל את הקריירה המדעית שלו, והוא מספר על אחד הניסויים ששינו את חייו. הוא אומר שהוא לקח שלושה תאים זהים, ופיצל אותם לשלוש צלחות שונות, אוקיי? בכל צלחת, הוא יצר איזושהי וריאציה של, וריאציה כימית מעט אחרת במצא. התאים היו זהים, אוקיי? אבל בכל צלחת, התרכובת הייתה מעט שונה. כלומר, התאים הזהים מקבלים סביבה שונה. ומה קרה? בכל צלחת התפתחו סוגים שונים של תאים. בצלחת אחת זה הפך, התא הפך לעצם, בצלחת אחת הפך לשריר, בצלחת אחת הפך לשומן. הוא אומר שזה לא הייתה תאונה, הוא חזר על הניסוי הזה יום אחרי יום אחרי יום, ותמיד קיבל את אותה תוצאה. הוא היה נסער מאוד מהגילוי, כי עד לאותו רגע הוא האמין שהגנים זה הסיפור. ככה תפסו את הגנים, תפסו אותם כמשפיעים על החיים. זה הדבר שיכתיב מחלה כזאת או אחרת, החלמה כזאת או אחרת. ופתאום הוא מגלה כביולוג שזה בכלל לא נכון, שהסביבה היא המשפיעה. בספרו הביולוגיה של האמונה, ספר מצוין,
הוא מסביר איך זה לא הביולוגיה שגורמת לנו למחלות, אלא הסביבה שהביולוגיה הזאת פוגשת. אז יכולים להיות מספר אחים עם אותה ביולוגיה, סליחה, עם אותה הגנטיקה, אבל לכל אחד יש סיפור משלו, כלומר לכל אחד יש פרשנות משלו, לכל אחד יש סביבה אחרת, וכך בעצם ההשפעות על מה יתפרץ, או עד כמה הוא יחלים, או כמה חוסן יש בו, משתנה מאחד לשני. בשורה התחתונה הוא אומר, יש משמעות לגנים, אבל משמעות נכבדת יותר, היא דווקא לסביבה, לחוויה. ועל זה אנחנו רוצים, בין השאר, ללמוד ולעבוד. כולם מכירים את אפקט הפלסבו, נכון? תרופת דמה. בעצם נותנים לחולה תרופה, שהיא לא באמת תרופה, כי היא נטול, היא עם חומר נטול השפעה. ומה רוצים למדוד? עד כמה ההשפעה הפיזיולוגית, בהמשך לאמונה שהחולה, שהוא קיבל את התרופה, נכון? זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו רואים, שמעצם ההבנה, האמונה של אותו אדם, שהוא קיבל תרופה, שהוא קיבל חיסון, שהוא קיבל אפילו, יש ניתוח פלסבו, עד כדי כך, כבר יש שיפור במצבו. יש על זה אין ספור מחקרים. אבל לא כולם מכירים את הבן דוד של הפלסבו, שזה נוסבו. זה בן דוד או איזה אח חורג, שהוא מתאר בדיוק את אותו אפקט, אבל הפוך. הוא מתאר אפקט דווקא כשיש אמונה לבן אדם, או איזושהי ציפייה שמשהו רע יקרה. כמו אלה למשל, אני פוגשת אותם המון, המון במחלקה, שמאמינות, שתמיד אומרות, אני תמיד ידעתי שיהיה לי סרטן. אני ידעתי, אני חיפשתי, אני עברתי מ-CT אחד לשני, מ-MRI אחד לשני. כלומר, איזושהי ציפייה או אמונה, לפעמים אפילו עוד יותר גרוע, אנשים שמרגישים שזה הגיע להם, אוקיי? אז תחשב, זה נקרא נוסבו. זה כשאדם מאמין במשך שנים לצורך העניין שהוא יחלה, או יש לו כל הזמן פחד ממחלות, או שהוא מאמין אפילו שלטיפול מסוים יש השפעות קשות, או שזה בכלל לא ישפיע. גם לזה יש השפעה, בדיוק כמו הפלסבו, ותחשבו על זה, על שנים של פחדים, על שנים של טראומות, אנחנו הרי מדינה שהיא כל החיים בטראומה, מטראומה לטראומה אנחנו עוברים פה, על שנים של אמונות קשות, שחלקן אגב שקריות, כל מיני אמונות תפלות, או כל מיני הסכמות פנימיות שעשינו עם עצמנו בתוכנו, ואין להם מהות, אין להם שחר, אבל עצם העובדה שאנחנו מאמינים להם, זה מה שעלול לקרות. זה בעצם תופעת הנוסבו. אני אחזור כבר לשקף שדילגתי, כי אני רוצה רגע להגיד שבתפיסת המטאיזם אנחנו מאמינים שהגוף שלנו הוא מראה. אגב, אנחנו מאמינים בתפיסת המטאיזם שכל המציאות היא מראה. כל המציאות הזו היא מסך, היא הקרנה, היא הולוגרמה, היא סרט. לפעמים סרט טוב, בתקופה הזו סרט קצת פחות טוב. אבל אנחנו באנו לדבר על בריאות ובאנו לדבר על הגוף, אז אני אתייחס למראה שהגוף שלנו. הגוף שלנו מראה לנו השתקפות מדויקת מה קורה בתוכנו. אם יש חולי, הוא מעיד על איזה שהם דפוסים פנימיים שהם לא באיזון. או למשל סרטן, אם אנחנו באנו פה לדבר אונקולוגיה. יש משמעות לסרטן, שלא לדבר על זה שיש משמעות לכל מקום ולכל איבר, הגוף בעצם מדבר איתנו. בשפה אוניברסלית, אתם מאוד מאוד מהר כשאתם תיכנסו לתהליכים, תוך שיעור 2-3 גג, אתם תלמדו להבין בדיוק מה הסרטן שלכם אישית ספציפית אומר לכם, כי הוא אומר משהו, הוא לא אומר, הוא צועק. אם הוא כבר הגיע לסרטן, אז הוא כבר צועק. הוא אמר את זה כשזה היה דלקת בדרך כלל, הוא אמר את זה כשזה הפך להיות משהו כרוני. עכשיו הוא כבר לא אומר, עכשיו הוא כבר צועק, הוא כבר מחייב אותנו לעשות שינוי. ולכל סרטן יש את הסיפור שלו, ושוב, לא צריך לתקשר בשביל לדעת את זה. יש פה מפה אוניברסלית של הגוף, תחשבו כמו מכשיר טאץ' הכי משוכלל שיש. לכל איבר, לכל אזור בגוף, יש את הפילוסופיה שלו, מה הוא מייצג. אז אם אדם למשל נפגע בגרון, יש משמעות לביטוי שלו, שמודחק ולא מקבל מקום. ואם מישהי נפגעת בשד, יש משמעות מאוד גדולה לשד. מה זה שד? הענקה, נתינה, ששוב, זה דבר הכי מדהים שיש, היכולת שלנו להיות בהענקה לעולם, לילדים שלנו, לכולם. אבל רגע, יכול להיות שמישהי פה קצת יצאה מאיזון, עד כדי ביטול עצמי, שכחה לדאוג לעצמה, עד כדי ממש רפיסות,
שוב, כל סרטן אנחנו לומדים להבין ולדבר איתו, ממש להבין מה הוא אומר, ועכשיו אולי אתם יכולים להבין, יכולים ויכולות להבין, את מה שדוקטור רמצ'נדרה אמר, דוקטור רמצ'נדרה אמר שפתחתי איתו קודם, שהגוף שלנו אינו אלא פנטום, כן, הגוף שלנו הוא בעצם הקרנה, הוא מייצג את מה שמתחולל פנימה בתוכנו, אם הגרון שלי בוכה על זה שאני לא מגשימה, ובקושי מעזה לדבר ולהביא את הדברים שלי לעולם, ברור, פלא שהוא כואב, פלא שהוא מדולק, או חלילה אפילו יותר גרוע, אז מה אנחנו לוקחים עם זה? אנחנו לא פה בשביל לפקוט על המצב, בכלל לא, אנחנו פה בשביל לקחת את זה ולעשות עם זה עבודה. עכשיו אני חוזרת לשקף של היפוקרטס, שאמר, לפני שתחפשו ריפוי עבור מישהו, שאלו אותו תחילה אם הוא מוכן לוותר על הדברים שגרמו לו להיות חולה, כלומר גם היפוקרטס הבין כבר מזמן שבסדר, יש מחלה, אנחנו לא מתווכחים עם ההולוגרמה, עם המסך, עם הפנטום, יש מחלה, אבל בוא נבין רגע מה יצא אותה, מה חולל אותה, זה לא הגיע מבחוץ, זה לא הגיע משום מקום, יש משהו פתולוגי אישיותי שיצר את המחלה, ולכן זה בסדר, זה שאנחנו, שיש טיפולים הכי מתקדמים והמדע מצוין, זה נדבך אחד מאוד מאוד חשוב, אבל נדבך לא פחות חשוב, זה הנדבך של הנפש, או יותר גבוה אפילו מזה, זה התודעה. תודעה זה גם הנפש, אבל זה גם רבדים אחרים. זה רבדים שאנחנו רוצים בעצם להבין מה יצר את המחלה, כי אנחנו רוצים להיפטר מהדפוסים האלה, כי אנחנו מבינים שיופי שמקבלים תרופות ופרוטוקולים איכותיים, אבל שנייה, חייבים להפסיק ליצור את המחלה מבפנים, כלומר חייבים לוותר פה על איזשהו דפוס, עכשיו תשאלו אותי, אבל איזה דפוס? אוקיי, אנחנו ניכנס לעומקים ונבין איזה דפוס. שוב, יש פה מתודה, זה לא שאני ממציאה איזה דפוס. אמרנו, הגוף מדבר, הגוף מדבר משמע, הוא רומז לנו על מה צריך לוותר בדרך להחלמה. ומה הבשורה כאן? שמי שקלקל הוא שיתקן. מה הכוונה? האדם תמיד מחפש מישהו שיציל ויושיע אותו. זה הנטייה האנושית שלנו. אבל מה אם אנחנו המושיעים של עצמנו? מי שקלקל הוא שיתקן, אומר רבי נחמן מברסלב, הדפוס הבעייתי שיצר מלכתחילה את חוסר האיזון ואת המחלה, אם אנחנו נתקן את הדפוס הזה, כן? אז פה המפתח לריפוי. פה המפתח לתיקון של אותו קלקול שמלכתחילה יצר את המחלה. זאת הסיבה אגב שאנחנו לא נלחמים במחלה. לא. אנחנו לא נלחמים בה, כי להילחם במחלה זה להילחם בעצמנו. אנחנו לא רוצים בכלל להילחם. אנחנו עובדים רק להבין אותה. מה היא לוחשת לנו? מה היא אומרת לנו? מה השורש שלה? אני לא מתעסקת עם הסימפטום. אני רוצה את הדפוס השורשי, וכשאנחנו לומדים לתקן, זה כל אדם בעצם מגלה שהוא המרפא הטוב ביותר של עצמו. כתוב לנו בספר שמות, אמרתי לכם, אני אומנם לא דתייה בהלכתית, אבל השורשים נמצאים אצלי חזק, ואני אוהבת את זה, כי הכל כבר שם, לא צריך להמציא את הגלגל, הכל כבר שם, רק לעטוף את זה בשפה שתהיה לנו נגישה ופשוטה. כתוב לנו בשמות, אני השם רופאך, אני זה אחד מ-70 השמות של אלוהים, יש לו מלא שמות, אל, רחום, חנון, חן, מלא שמות, אחד מהם זה אני. אני השם רופאך, כשאדם מבין שבאני, כל אחד בעצמו, גלומה היכולת לרפא, לתקן, לשנות מהיסוד את הדפוסים של עצמו, אז השם רופאך, כל הניסים יקרו לך, בין אם זה בדיוק פרופסור ספרא מוצאת לכם את הטיפול הנכון, ובדיוק נכנס איזה ריפוי חדש לסל, או בלי שום דבר, פתאום זה קורה. אבל זה לא יכול לקרות רגע, שאני לוקח, מגלה בעצם את האני הזה, את האלוהים הזה שיושב פה, בגוף הקטן והחמוד שלנו, שלפעמים מרגיש כזה חסר אונים, כזה עייף, כזה קטן אל מול המערכת, אוקיי? ופתאום מגלה כמה כוח יש לו. זה כוח התודעה. ומה שמדהים זה שאנחנו משלבים את זה יחד עם מדע. אז יש פה רוח, כן, בהחלט יש פה רוח, לא לפחד מזה.
אפשר למדוד את הרוח בסוף במדדים גם של חומר. זה אותי באופן אישי מאוד מרגש, ואני תמיד מודה על זה לפרופסור ספרא. אני אספר לכם שאגב יש לנו עוד מחקר, דווקא לא אונקולוגי, מחקר אחר, שהוא בכלל מחקר איכותני, שבכלל נקרא זה לא נס, זה מתודולוגיה. אנחנו לוקחים כל מיני תלמידים שלנו עם כל מיני סיפורים ניסים, גם חלקם אונקולוגים, אבל גם כל מיני סוגים של ניסים, ובעצם חוקרים את זה להבין מה מייצר את זה מאחורי הקלעים, ואז רואים את זה שזה לא נס. שוב, מבחוץ זה נראה נס, וואו, פתאום לא היה לו כסף ועכשיו יש לו, אף פעם היא לא עבדה והנה עכשיו היא יצאה לאור, או במקרים שלנו פתאום החלימה. אבל זה לא פתאום, זה ממש לא פתאום, מישהו שם עבד מאוד קשה מאחורי הקלעים לשנות את הדפוסים שלו, לצאת מהטבע שלו, ואנחנו עובדים בזה, זה לא קל, וכמו שספרא אמרה, זה שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, זה תהליך, זה לא רק איזה הרצאת מוטיבציה, וואו, מחזיקים יום וזה נגמר, לא, אנחנו צריכים לצאת מהטבע שלנו, ואפשר למדוד את זה. לפעמים אגב אנחנו רואים פתאום הגידול התכווץ ב-X אחוזים, אוקיי? מהמם, זה אומר שהטבע שלך, הדפוס שלך התכווץ ב-X אחוזים, כל הכבוד, יופי, את כבר לא מרצה, את מרצה רק ב-30 אחוז, יופי, כל הכבוד, יש לך עוד קצת עבודה להמשיך, ושוב, זה בא ביחד בשילוב עם הקונבנציונלי, אין לי בכלל את השאלה הזאת, אז רגע, אז אולי הקונבנציונלי עזר? נהדר, הללויה, כל דבר שיכול לעזור תביאו, כל דבר. היופי זה השילוב, היופי זה, בסוף אנחנו מסתכלים על זה הוליסטית, יש לנו נשים בריאות, תודה לאל, יש לנו נשים שחלקם, תבינו, עומת, אני אראה לכם פה, אני אשתף פה תלמידות, שהיו פה תלמידות במחזור הראשון, לפני שנה וחצי, שרק התחלנו את המחקר, והיום הם עוד הכמה מדריכות בעצמן כבר, לא רק במחקר ביחילוב, אלא בכלל אצלנו, אנחנו כל היום צריכים עוד מדריכים, כלומר, למדו את העניין, הם יספרו לכם בעצמם, איך הם למדו את העניין, שינו בתוכן, ועכשיו רק רוצות להפיץ את זה לכל עבר. אז באמת יש פה מהלך מתודולוגי שכדאי להתמסר לו. בכלל, השאיפה שלנו זה תמיד לחזור לטבע שלנו. אנחנו כל כך מרוחקים מהטבע שלנו. ואני מדברת על זה שמגיל מאוד צעיר אנחנו מתחילים להתרחק מהטבע שלנו. מהרגע שאנחנו מתחילים לשמוע, לא, אל תעשי את זה כך, לא, אל תגידי את זה כך, לא, תהיה מנומס, אל תגיד את זה כך, תחשבו על ההורים, תחשב על המשפחה, תחשב על הילדים. אנחנו עוברים תהליך של תרבות, שהולך ומרחיק אותנו כל הזמן מהטבע הפנימי שלנו, מהגרעין האישיות הסינגולרי שלנו. וכך אנחנו בעצם מאבדים את הדרך שלנו לעצמנו. ואז מדי פעם אנחנו אומרים, בואו נצא לטבע. אבל טבע זה לא משהו שצריך לצאת אליו. הפוך, זה משהו שצריך להיכנס אליו, אנחנו הטבע, אנחנו הטבע. אז אין דבר יותר קרוב מלהיות בטבע, מאשר להבין את המנגנונים שלנו, איך אנחנו פועלים, מתי אנחנו נעלבים, למה אנחנו נעלבים, למה אנחנו מרצים, וכמובן את הגוף שלנו. ריפוי, כמו שאמרנו, הוא מגיע מבפנים. הרעיון הוא לחזור לטבע האישיותי שלנו, ואז לגלות שהגוף שלנו הוא גאוני, הוא יודע לתקן את עצמו, הוא יודע לרפא את עצמו, וזה מה שאנחנו כבר עושים הרבה מאוד שנים. הנה קצת תמונות מהקבוצות שלנו, ככה נראית קבוצה, זאת נורית, המנחה, ובכלל מנהלת תחום הבריאות אצלנו במרחב מודעות, פרופסור ספרא מדהימה, שתמיד קופצת לבקר ולארח את כולם, ואנשים המדהימות שמגיעות שבוע אחרי שבוע, כמו שהיא אמרה, זה לא משהו חד פעמי. יש פה עניין של תהליך, יש פה עניין של התמסרות, יש פה עניין של פתיחות. וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו לומדים לחקור את עצמנו באמצעות כלים, ממש סט כלים לחקירה עצמית. כך שכל אחד לומד, אנחנו לא בעניינים של שיפוט, והיופי הוא שזה לא קבוצת תמיכה. ויש אנשים שלפעמים מתבלבלים, הם חושבים, אה, איזה יופי, הנה, יש פה 15 נשים, זה בדיוק הזמן לשבת ולפקוט, אז פגישה אחת, שתיים, יכול, זה בסדר, יכילו את זה. אבל זאת לא המטרה, זה לא המהות של הקבוצה, זה קבוצה שנותנת כלים פרקטיים, כלים להסתכלות אחרת. אז פעם ראשונה נחבק עם מישהי בוכה, אבל פעם שנייה כבר יבינו, רגע, יש פה איזה משהו
שחוזר על עצמו, יראו לה, ישקפו לה. מבקשים פה שאני אסביר יותר על התהליך. אז מה שאנחנו עושים שם, זה קודם כל מתקבצים, לומדים את העקרונות של שיטת המטאיזם, לוקח מפגש שניים בכלל להבין את העקרונות, יש כאלה שזה ברור להם, כי הם מכירים את זה מכל מיני שיטות רוחניות, או ראיתי שכתבתם פה על לואיז היי, ואיך קוראים לו, שציטטתי אותו קודם, ליפטון, נהדר. ולאט לאט אנחנו שואפים, הוא תכלס מהר מהר, כי אין לנו הרבה זמן, יש לנו 12 מפגשים, ב-12 המפגשים האלה אנחנו צריכים לא רק שתדעו לדקלם את העקרונות, אלא שכבר תעברו לחיות לפי העקרונות, כלומר, אם אחד העקרונות אומר דע את עצמך, כלומר, דעי בדיוק מה הסרטן שנוצר, מאיפה הוא נוצר, מה הדפוס שיצר אותו, ולא מספיק רק דע את עצמך, אלא השלב העיקרון השלישי הוא, מי שקלקל הוא שיתקן. כלומר, אנחנו רוצים לתקן, ומה שאנחנו עושים שם בעצם, זה לומדים לצאת מהטבע שלנו. ויש שם המון שיתופים, אבל עוד פעם, זה פחות בשיתופים של כל הכבוד, חיבוק ואמפתיה, שיש אגב קבוצות כאלה גם, אני יודעת גם באיכילו וגם בכל בית חולים. אנחנו מלמדים ממש דפוסי חשיבה אחרים, אנחנו מלמדים לראות את המציאות אחרת, לראות אותה כמו סרט, ואז להתחיל לביים אותה. איפה שטוב, לא רוצה לגעת. איפה שלא טוב, איפה שבעייתי, איפה שחולה, שם אני רוצה לתקן. ואנשים עושים את התיקונים האלה מבפנים, וזה פשוט מבחוץ נראה כמו נס. בפועל, אני אומרת לכם, זה לא נס, נס זה להקטין את זה. אנשים פה עובדים קשה בשביל הנס הזה. ומה שיפה זה שזה מתודולוגיה. אפשר ממש ללמוד את זה, ושבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, אנחנו כבר חוקרים לא מעט נשים, ורואים את האפקט המצטבר של הדבר הזה. שואלים פה אם יש קבוצות גם למחלימים ולמחלימות, ואני אגיד שיש אצלנו לא מעט מחלימים ומחלימות, שבאים דווקא עכשיו כי יש להם את הפנאי, והם לא בין טיפול לטיפול, וקצת יתחזקו, וזה הזמן שלהם מהר מהר להבין מה בתוכם יצר את המחלה, כדי לוודא שזה לא עומד להישנות, אוקיי? אז בהחלט יש לנו גם מחלימים. הרבה אהבה יש בקבוצות האלה, הרבה שמחה יש בקבוצות האלה, למרות שגם לא מעט קושי, בפירוש לא מעט קושי, עולים דברים לא פשוטים, ואני לא מדברת רק על הסרטן, אני מדברת על דברים הרבה יותר עמוקים, כי הרי אמרנו, הסרטן הוא סימפטום, הוא תוצאה של משהו עמוק יותר בנפש שהתרחש. לצורך העניין, אם נתתי לכם רגע הדגמה ששד מייצג הענקה, אוקיי? הרי מה השד עושה? הענקה, אוקיי? הענקה. אז תחשבו רק מה מייצג סרטן ברחם. אם הרחם היא זאת שבוכה וצועקת לאלן עם סרטן, רק תדמיינו על מה היא צועקת וקובלת. כלומר, הדברים שנפתחים שם הם דברים הרבה יותר עמוקים והיסטוריים, ושוב, זה לא למטרות שיתוף עכשיו וחמלה, אלא למטרה של אוקיי, בוא נתקן, בוא נתקן, בוא נלמד את הגוף לספר סיפור אחר. אנחנו לומדים בתודעה שלנו לספר סיפור אחר, וכתוצאה מכך, ההולוגרמה, הפנטום שאנחנו, הסרט שאנחנו, משנה את הצורה שלו. ממש ממש משנה את הצורה שלו. אז את פרופסור ספרא כבר פגשתם, באמת מובילה ופורצת דרך, היא כבר עשרות שנים חוקרת את זה, עוד הרבה לפני שאני, אני כולה 14 שנה, מכירה את תחום התודעה והרוח. היא כבר למעלה מ-25 שנה, נוסעת בכל העולם, וחוקרת ולומדת, וכשנפגשנו, זה היה ברור, כמו בשרט, שזה צריך לקרות. כל אחת מסיבותיה היא, היה לנו ברור שזה צריך לקרות, זה צריך להיות אמפירי, כלומר, תחת מחקר מדעי, שבאמת ימדוד את זה. כי שוב, עוד לפני שנכנסנו למחקר, אנחנו כבר יש לנו ניסיון עם 47,000 תלמידים יש לנו. זו קהילה ענקית, אוקיי? לא כולם, תודה לאל, הגיעו עם מחלות, חלקם הגיעו עם בעיות אחרות, אבל אנחנו מכירים מה הכלים עושים. אבל אין ספק שלהיכנס לתוך המחלקה, ולמדוד את זה תחת מחקר אמפירי, זו זכות גדולה, ובכלל המטופלות שלה עפות עליה ברמות, באמת, זה מסירות אין קץ. אני רוצה להוסיף ולהגיד שאחד הדברים שמשכו אותי בשיטה, זו העובדה שהיא מאוד נגישה. זאת אומרת, הדברים הם קצרי טווח. עובדים על משהו, רוצים לשנות דפוס פעולה,
בעצם משתנה. זאת אומרת, באמת ההגדרה מטופולוגיה היא מאוד טובה. כי גם אם אנחנו פחות או יותר מאמינים ברוחניות, יש פה מטופולוגיה שעוזרת להתמודד עם הצפים, להתמודד עם המחלה, להתמודד עם כל מה שקורה, להבין את זה ולהתמודד עם זה. תודה. תודה על זה, זכות גדולה, באמת. אז אני רוצה בהזדמנות הזו, תוך כדי שאנחנו ככה לפתוח פה פאנל, אז גם כמובן פרופסור ספרא שמנהלת את כל הדבר הזה, ובאמת מביאה את המטופלות שלה, ויש רשימות המתנה שאין לך מושג. עוד מעט נכניס גם אתכם כמובן. אני רוצה להזמין את נורית, שהיא מנהלת את אצלנו, המודעות את התחום, ומובילה את הקבוצות, חלק מעבירה בעצמה, בתוך יחילוב, זה הבייבי שלה, אבל אנחנו כבר פתחנו שלוחות בכל מיני, בבתי חולים נוספים ומקומות נוספים, ונורית מנצחת על זה ביד רמה, שוב, חלקם זה עם כבר תלמידות שהפכו להיות בעצמה מנחות. אני רוצה להזמין את מירב ואת טלי, שהן משתתפות, אוקיי? אז אנחנו פותחות פה כזה פאנל. נורית, תגידי לנו מילה. אז קודם כל, אני ממש גאה להיות במחקר המדהים הזה של פרופסור ספרא, מטעם מרחב מודעות, פרידי המדהימה שהביאה את זה, זה באמת מתודולוגיה שאנחנו מלמדים שם, בנות שמגיעות עם, לפעמים יש, רוב הבנות אפילו לא מכירות את העולם הרוחני, ונכנסות לשם ולא מבינות בעצם מה הן הולכות ללמוד, ואנחנו מובילות אותם ממש מההתחלה, דרך ארוכה, לא כל כך ארוכה, אבל דרך מאוד עמוקה, להיכנס פנימה ולהתחיל לראות, ולהתחיל בעצם להבין שיש להם עוד משהו לעשות כדי לשפר את המצב שלהם. ובסוף נוצר שם מעין קבוצת תמיכה, גם פתאום אפשר לדבר על סרטן, עם כל הפשעים שיש לסרטן, ממש אפשר לדבר עליו באופן פתוח, נוצרות שם חברויות לחיים, ובעיקר, הנה יש לי פה שתי תלמידות מדהימות, טלי ומירב, בעיקר הן עושות כזאת עבודה מדהימה, שאפילו אני, שמלמדת את זה כבר כמה וכמה שנים, אני כל פעם מופתעת מחדש, ו... ספרה שנכנסת אלינו לכל השיעורים כמעט, שאנחנו יושבות ומדברות על זה, זה מרגש וזה מדהים. אז קודם כל תודה רבה, גם תודה רבה לאיכילוב ולתמר על הדבר המדהים הזה, וכמובן לך פרידי. תודה לך נורית, תודה. אני רוצה לשמוע את מירב, שהכרתי והתאהבתי בה לפני שנה וחצי, היא הייתה ממש בקורס הראשון אם אני לא טועה. שלישי, איזה יופי, טוב שמישהו פה מחזיק ראש. קורס שלישי, אנחנו כל הזמן רצים. והיא הייתה בקורס השלישי, די בהתחלה. ספרי את, תעזבו, אני אהיה בפקט. טוב, אז אני בגדול, שומעים אותך עם הד? לא. שומעים אותך טוב. אני בעצם המפגש שלי עם הסרטן, סיבוב ראשון, היה בשנת 2017. וחשבתי שעשיתי את הכל נכון, אני מטופלת באיכילוב, וגילית כנראה כי ב-2020 הוא חזר במלוא עוצמתו בכל הגוף, בעצמות, בראש, בכבד, באגן, הייתי מאוד מפושטת, מאושפזת 3 שבועות ולא ידעו אם אני בכלל אשאר בעולם הזה. וואו. ונכנסתי למסלול של טיפולים, ומשהו כמו אני חושבת שזה היה ב-2020, שנה אחרי ישבתי במחלקה, באשפוז יום, אמרו לי, את רוצה להצטרף לאיזשהו מחקר?
אמרתי, כן, למה לא? היה לי מושג למה אני באה, ונפתח בפניי אולם ומלואו. בעצם הבנתי שבסיבוב הראשון עשיתי את הפרוטוקול הרפואי, עשיתי כל מה שצריך לעשות בהתאבוק, בימים הנכונים והכל, אבל בעצם לא בדקתי בפנים שום דבר. כלום, שום כלום. ופתאום פגשתי את נורית מדהימה, והמחקר הזה, וזאת הייתה זכות גדולה בשבילי, פשוט לקחת אחריות על הדברים, אני חושב שדבר מרכזי זה היה לקיחת אחריות, והבנתי שאני צריכה להתחיל לעבוד, אין שום דבר בחוץ, ואני משלב את הדברים. היו לי עליות במורדות, היו לי גם חיבורות במוח באיזשהו שלב, זה כבר שנה וחצי של עבודה, זה מתאים רק למי שעובד, מי שלא עובד זה לא מתאים, והיום אני ברמסיה מלאה, אז פרופסור ספר דיברה על שיפור איכות חיים, אבל מבחינתי זה מציל חיים. יש לי פרופסור דולר... לא שמענו את המשפט האחרון, את יכולה לחזור? מבחינתי זה מציל חיים. יש לי את פרופסור דולר בליקייך, הוא שומר עליי, אני עדיין בטיפול רפואי, הוא הפחית לי ב-50% את המינון של הכימו, כשאני מגיעה אליו ואומר לי, תמשיכי לעשות את מה שאת עושה מאחורי הקלעים, משהו עובד מעולה, אבל באמת הייתי במצב קשה, ומבחינתי המפגש עם מרחב מודעות הציל את החיים שלי. הבנתי שיש לי את יכולת הריפוי העצמית שלי, הבנתי שבשילוב עם הרפואה והרבה מאוד עבודה שלי, אפשר להגיע לזה. וזה באמת עבודה, זה עבודה לא קלה, יומיומית, יש משברים, נורית מכירה את זה, נורית האלופה שמלווה אותי, מקבלים לפרצוף גם את הדברים הפחות נעימים, אבל לוקחים את המשפחות, עובדים, והתוצאות מדברות בעד עצמן, אני באמת, זאת אומרת, גרורות במוח, מצב רפואי מאוד מאוד לא פשוט, והנה ניתן מה שנקרא, ואני פה להישאר. והאמונה והידיעה שזה אפשרי, לי זה נתן המון. אני כבר בשלב ג' במרחב מודעות, כבר קורס שלישי. אני מבחינתי, זה צריך להיות בכל בית חולים בארץ, הלוואי. כל מטופל אונקולוגי צריך לקבל את הדבר הזה. ותודה. תודה לך. גם בבית חולים, גם איתכם. תודה לך, אני בוררת את מרב. וואו, המון, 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 המון. אין מילים, זאת אומרת, זה לא מספיק אפילו מה שאני מספרת. אפשר להגיד משהו? מרב הולכת להמשיך איתנו, ואנחנו בשאיפה לאוטוטו, גם את תלמדי את זה. ברור. מדהים. כן, מבחינתי לתת תקווה לנשים, לאפשר לנשים, לגברים, לא משנה, כל מי שפוגש את הסרטן, אני תמיד אומרת, זר לא יביא את זאת. זאת התמודדות מאוד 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 מורכבת. אבל המקום הזה, השילוב של מוח שמאל, מוח מין, המסלול, המתודולוגיה, זאת אומרת, זה לא יושבת עכשיו לפקוט על מר גורלנו, להבין שזה הגיע, ולהבין שיש אפשרות לעשות משהו. זאת אומרת, זה לא... מעבר לצד הרפואי, יש הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות בתוך תהליכים פנימיים שמביאים לריפוי. אני רוצה להתערב ולדייק. נכון שיש המון דברים אחרים חוץ מהצד הרפואי הטהור. אנחנו, בגלל זה עשינו את המחקר, משום שמה שאנחנו יכולים להראות זה שינויים באיכות חיים, אנחנו לא יכולים להראות או להוכיח שינוי בריפוי, אין לי שום התנגדות שזה יהיה גם שם, אבל אנחנו יכולים, הדברים המדידים הם איכות חיים, ולכן ההבטחה שאנחנו יוצאים איתה פה זה שיפור באיכות חיים, וכל דבר נוסף מצוין. אז אני קיבלתי בונוס. אז את קיבלת בונוס, גם רמיסיה מלאה, וגם את הולכת להיות מנחה, וגם וגם וגם. בדיוק, ואני גם תמיד אומרת שמבחינתי, ישר אני שומע למה את לא בטיפולים, באמת, אני סומכת בעיניים עצומות על פרופסור זוננבק שמלווה אותי, אני שמחה שאני באיכילוב, ואני עושה את זה באמת בשילוב של שני הדברים יחד, אני עדיין עושה שלושה שבועות בטיפול, ואני מקווה שיום יבוא גם זה יפסק, אבל אני עושה את זה בצורה תהליכית ומאוד זהירה, אבל ביחד, מאוד משולבת. מדהים.
תודה מרב. באהבה. תודה, תודה, תודה. ויש לנו גם את טלי, שטלי יחסית בוגרת טריה, ממש סיימת במחזור הקודם, נכון טלי? אז תספרי לנו רגע על עצמך. אז אני טלי, אני לפני שנתיים וחודש... אם אפשר להגביר אולי, לקרב את המיקרופון? אני אנסה, עכשיו יותר טוב? כן, כן. אוקיי, אז לפני שנתיים וחודש וחצי, אובחנתי עם סרטן ריאה, עם גרורות בכל העצמות. אובחנתי בשלב מאוד מתקדם. והתחלתי טיפול, למזלי הייתה לי מוטציה טובה שאפשרה טיפול ביולוגי ולא כימותרפיה. ובאמת בשנה הראשונה הלכתי לפי הפרוטוקולים, קיבלתי את כל הטיפול, הפסקתי לאכול סוכר, הקפדתי על תזונה, פעילות גופנית, ובו בעת תמיד משהו הרגיש לי חסר. זה, אמרתי לעצמי שזה לא יכול להיות שקיבלתי כזאת מכה ואני לא... והכל נשאר אותו דבר. אז קראתי על מלא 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 שיטות ומחקרים. את בעצמך רופאה, נכון, טלי? אני רופאה בבלינסון, נכון. למה? אני נפרולוגית, שזה רופאה שמתעסקת בכליות, ואני מתעסקת עם הרבה מטופלים מורכבים, חולים שמגיעים לדיאליזה, עם אי ספיקת לב סופנית, אז אני, יש לי נגיעה מאוד מאוד לגישות הוליסטיות שונות, אבל כשזה נוגע לעצמך זה שונה כמובן. אז באמת שקראתי הרבה, לא התחברתי לרוב המכריע של השיטות, כי הרוב היה נראה לי פשוט תלוש באוויר ורוחניקי מדי וכל מיני סיסמאות כאלה, ואני בן אדם מאוד פרקטי ומאוד שכלתני ומאוד צריכה את המדע בנוסף לקטע של לעבוד על הנפש שהוא חשוב לאין שיעור מבחינתי. ואז בחודש המודעות לסרטן שד הייתה כתבה בוויינט על פרופסור ספרא ועל המחקר שלכם, וככה התוודעתי לשיטת המטאיזם והתחלתי יותר לקרוא על השיטה וקראתי את הספר שלך פריידי ומאוד מאוד התחברתי. מה שראשית אותי שווה באופן ראשוני זה הנושא של המדע שעומד מאחורי זה, הפיזיקה הקוונטית, זה מאוד מאוד קסם לי. ואז ראיתי שיש לכם כלים מאוד מאוד פרקטיים, כלומר, יש לי מה לעשות, א', ב', ג', אני יכולה לפתוח את הקובץ אקסל שלי ולתת לעצמי מטלות ולעבוד עם זה, שזה מבחינתי היה מאוד מאוד מעולה. ובדיוק הגיע השלב שהסרטן שלי התחיל להתעורר ולחזור. אחרי שנה התרופה הפסיקה, לא עבדה כל כך טוב, גרורות ישנות התעוררו בעצמות וגרורות חדשות הופיעו. והבטיחו לי שאם אני לא עוברת לטיפולים של כימותרפיה, שבסרטן ריאות זה פרוגנוזה של בערך בין 5 ל-8 חודשים, אז הפתע הבא שלי יהיה נוראי. והחלטתי שזה הרגע שאני חייבת לשנות את החיים שלי ולעשות משהו מעבר. אז יצרתי קשר איתך, והפנתתי לנורית, ואני מודה לשם ולך ולפרופסור ספרא ולנורית על כל רגע של חיי, כי סוף סוף הגעתי למקום, הגעתי לקבוצה באיכילוב, הגעתי למחקר שהרגשתי שאני, יש לי חלק בתהליך שלי של הלחיות לצד הסרטן. ואני מרגישה שינוי מאוד מהותי, אני כרגע ברמיסיה מלאה, כבר כמה חודשים, אני על אותו קו טיפול ראשון, לא החליפו לי את קו הטיפול שלי. אני כמובן לא אומרת חס וחלילה לנטוש את הרפואה הקונבנציונלית, אני מגיעה מהרפואה הקונבנציונלית, אני לגמרי איתה ואני לגמרי קוראת מחקרים ומתעדכנת, אבל כמו זה ידוע, יש אין ספור מחקרים שמראים שהנפש היא חשובה, ואנשים שגם, בכל מיני מחלות כדרך אגב, לא רק במחלת הסרטן, היא ספיקת לב, היא ספיקת לב סופנית, עם איזושהי מחלה סופנית שנתנו להם בין חצי שנה לשנה, אם הם עובדים על ה... נפש, על התודעה, על מה שזה לא יהיה, הם חיים ביפר הרבה יותר ברמה של שנים מאנשים שהחליטו שזהו, לא מתעסקים, מרימים ידיים. ובאמת, קיבלתי מתנה גדולה מאוד, שזה הסרטן והמטאיזם והקבוצת בנות שלנו, שהיא קבוצת נשים מדהימה. אנחנו עוברים תהליך מדהים בעזרת נורית האדירה, שבאמת... אני מרגישה שאין ספק שזה עוזר לי
גם בתוצאות של מחלת הסרטן שלי ברמיסיה, וגם באיכות החיים. כלומר, זה לא רק לסרטן, זאת אומרת שכל מי שיש לו מחלה כרונית, או בכלל בדברים בהתמודדויות בחיים, כי אני כרגע מטפלת בדברים שהם מעבר, ולא רק למחלת הסרטן, אני חושבת, זו שיטה ענקית. תודה, טלי, תודה ענקית, וואו, איזה נס, ממש זכות גדולה, אני אומרת תודה לכם כל הזמן, וכותבים לכם פה, ענת כותבת לכם, אתם מעוררות השראה, יעל כותבת מרגשות, ליטל מרגשות, באמת, זה נורא נורא מרגש, אז תודה לכם, שאתם חלק מאיתנו, שאתם מתמידות, ושאתם מוכנות גם להיחשף ולשתף את זה, זה לא מובן מאליו, אז תודה רבה. נמשיך ונפיץ עוד ועוד. את מירב אני סוחבת איתי, לפעמים לכנסת סחבתי אותה. תספר שם על הספרים. אני אגיע לכל מקום, כל מקום. בדיוק. בארץ. זה מצריך הרבה הרבה השקעה. זה חשוב לדעת. נכון, נכון. נכון, זה ממש דרך חיים, זה לא איזה... ויש עליות וירידות, לא הכל... לא הכל מורכב מישור יפה וזה, גם בכל שלב, כי החיים הם עלייה וירידה. ממש כך, ממש. אז תודה, תודה רבה לכם שאתם ככה מעוררות השראה אצל כולם. אני רוצה... עד מאות, ממש, באמת. ממש, כן. אני רוצה להשיב קצת לשאלות שלכם. רנה, את יכולה להוריד את הפאנל, תודה רבה לכולכן. אני רוצה להשיב טיפה לשאלות שלכם ששאלתם, שאלות ממש טובות. קודם כל שואלים פה איך אפשר להצטרף למחקר. שמתי במספר פעמים, והנה אני שמה שוב בצ'אט, לינק לטופס. שאתם פשוט מגישים מועמדות, אוקיי? ככל הנראה, זה לא יהיה לקבוצה הקרובה, אבל זה יהיה לקבוצה שאחריה. אנחנו נדאג לחזור אליכם. אתם רק תמלאו את הפרטים, אנחנו נדאג לחזור. אנחנו חוזרים לאט לאט לכולם. שנית, משה שואל מתי זה יהיה לגברים, תמלא את הטופס, בבקשה, תמלא את הטופס, ואם גם אבי שנמצא פה ימלא את הטופס, וגם חיים שנמצא פה ימלא את הטופס, אז יכול להיות שתהיה לכם קבוצה ממש בקרוב, אוקיי? כי יש לנו את העניין ואת המשאבים לעשות את זה גם לגברים. אנחנו מדברים על עוד חודשים מבחינת המחקר, שתי הקבוצות של ינואר כבר מלאות, זה שלושה חודשים, זאת אומרת אנחנו רואים קדימה לאפריל. בדיוק, אבל תמלאו, תמלאו, אפריל מגיע מאוד מאוד כערף עין, אוקיי? רק תמלאו, תגישו מועמדות. תמי אומרת, הגשתי מועמדות לפני שנה ולא פנו אליי, מאוד מוזר, אנחנו כבר מזמן פנינו וחזרנו. אז תשלחי עוד פעם, תשלחי עוד פעם. זה היה לפני שנה. תמלאי את זה עוד פעם ואנחנו נדאג, אין לי מושג איפה זה יתפספס, אנחנו ממש דואגים כל הזמן לחזור. שואלים, האם אפשר לדבר עם מירב או עם טלי אישית? מירב כותבת בשמחה, אפשר לדבר איתי באופן אישי בשמחה. מי שמסיים... אנחנו מתייחסים גם למטופלים וגם למחלימים. נכון, תמי, איך קוראים לה? מה משם משפחה שלך תמי? אנחנו נבדוק למה, איפה יתפספס. שואלים, רגע... ליטל שואלת אם היא מסיימת טיפול בדצמבר, האם יהיה טעם להגיש מועמדות? בוודאי, בוודאי, בהחלט. כמו שפרופסור ספר אמרה, זה גם למחלימים, במיוחד כאלה שהחלימו בתקופה האחרונה, בוודאי, בוודאי. אומרים פה, אבל למה זה עולה 13,000 שקל? אז אני אגלה לכם שזה היופי, ברגע שזה בתוך המחקר, זה לא עולה לכם בכלל, זה היופי. בחוץ זה עולה 13,000 שקל מכל מיני סיבות וטעמים. תהליך ארוך שדורש מיומנויות מסוימות, לא ניכנס לפרטים. אבל זה כל היופי, שבתהליך המחקרי אתם לא משלמים כלום, זה מסובסד עבורכם. אז בבקשה, זה ממש זמין בשבילכם, רק תירשמו. הנה אני שמה פה שוב פעם את הטופס, אם מישהי כותבת שהיא כבר נרשמה, תמי פפר כותבת שהיא נרשמה, אני אבדוק את זה באופן אישי, נורי תבדוק את זה באופן אישי, ונדאג שתיכנסי לקבוצות הקרובות. שואלים האם זה מתאים לסרטן שד, בוודאי, אבל גם לסרטנים אחרים. שד זה הקלאסי... אנחנו לא מגיעים את סוג הסרטן, אנחנו דואגים לעשות קבוצות נפרדות לנשים, אנחנו נעשה פעם קבוצות נפרדות לגברים, ואנחנו גם עושים קבוצות נפרדות לצעירים, משום שהשיח הוא שונה. זה לא בגלל שלמישהו זה מתאים או לא מתאים, אלא בגלל שהשיח הוא מאוד שונה, בין צעירות למבוגרות ובין נשים לגברים. הבעיות שמעלים, השיח הוא שונה. נכון. סרטן רדום, CLL, מה את אומרת, ספרה? אנחנו פחות נכנסנו לשטח של המטולוגיה, של לוקמיות ולימפומות. אפשר, הקבוצות, זה גם זה לא מתאים. זאת אומרת, זה קבוצות שהשיח שלהם דומה.
המטולוגיה והאונקולוגיה כנראה מדברות קצת אחרת, אבל אין שום סיבה לא להקים קבוצות של המטולוגיה גם. זאת אומרת, בדיוק. כל עניין של... אנחנו צריכים הרבה כסף בשביל המחקרים האלה, אנחנו צריכים זמן ומקום, ו... וזה גם הזדמנות להגיד תודה. זה המגבלה. כן. מירי, אל תמלאי פה מספר טלפון. מה? מירי, אל תמלאי פה טלפון, כי אנחנו לא נוכל לאסוף פה את המידע, רק בתוך הטופס. ואם כבר כתבתם, מילאתם את הטופס בעבר, תמלאו אותו עוד פעם ותציינו, לא חזרו אליי בעבר. אנחנו נדאג לטפל בזה. הנה, אנחנו, אני שוב מקפיצה את זה. דורין שואלת, האם ההשתתפות אפשרית גם בזום? בוודאי, בהחלט. לא, כן. לא, לא לקורס שלם, אנחנו לא כל כך רוצים שאנשים ישתתפו רק בזום. זאת אומרת, מדי פעם כשאי אפשר להגיע, אנחנו משתמשים בכלי הזה, אבל יש איכות אחרת להשתתפות המחוברת, לפגישה עם האנשים, לשיחה פנים אל פנים. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני בטוחה שאם את בחול או משהו כזה, אז אנחנו נדאג, נצליח לעזור לך במקום הזה. כן, מתאים גם ללימפומות, ליטל, בהחלט. קרנית שואלת, האם חייבים להיות מטופלים של איכילוב? התשובה היא לא, כמובן שלמטופלים של איכילוב יש קדימות, כן, אבל אנחנו בכל קבוצה, בהחלט, בכל קבוצה אנחנו מצליחים להכניס גם אנשים שהם לא מאיכילוב. אז אל תהססו, תמלאו את הפרטים, ואנחנו נדאג לחזור אליכם לקראת הפתיחה של המחזורים הבאים. אני רוצה לקראת סיום, קודם כל גם להגיד תודה לתורמים שלנו, שעוזרים לנו לממן את הפעילות הזאת, קבוצה אחר קבוצה אחר קבוצה אחר קבוצה, באמת אנחנו לא מפסיקים ורוצים אפילו להרחיב עוד ועוד, אז תודה רבה על זה. מעיין שואלת איך אפשר להיות מטפלת בשיטה, את צריכה לפנות אלינו במרחב מודעות ולהתחיל את התהליך בעצמך. אצלנו מטפלים זה קודם כל להתחיל את התהליך בעצמך. אז למשל מירב עברה את התהליך בעצמה, אוקיי? זה התהליך, מה שהיא עברה במחקר. וכמובן המשיכה, ועכשיו היא כבר ממש מתכוננת להדרכה. מישהי פה שואלת, האם זה רלוונטי תוך כדי שהיא בהקרנות? כן, אנחנו לא רואים סיבה של... אין בעיה, כן. אז תודה לכם, תודה לכם על ההקשבה, תודה על השיתופים המרגשים והאותנטיים. ואני רוצה לתת לכם איזושהי התנסות קטנה, טעימה קטנה של מדיטציה. אנשים לפעמים שומעים מדיטציה וזה נשמע נורא מפחיד ומרתיע ואני לא אוהבת מדיטציה. המדיטציות שלנו הן קצת אחרות, זה קצת פחות דולפינים ולרוץ בשדות פורחים. וקצת יותר בעצם להבין שמדיטציה זו רגע הזדמנות שלי, במקום להסתכל החוצה, רוב היום אנחנו מסתכלים החוצה ואנחנו מסתכלים למראה, כי החיים האלה הם מראה. אז הפוך, אנחנו רוצים להסיט את נקודת המבט פנימה, ולהסתכל פנימה, להבין רגע מה קורה בתוכנו. ואני רוצה לתת לכם טעימה קצרה כמו שהבטחתי, למדיטציה שבעצם תגביר לנו את החוסן. וכדי להגביר את החוסן, אני צריכה רגע להבין איפה I'm leaking, איפה בחוסן בורח לי. אז בשביל זה אני אזמין אתכם לעצום עיניים. כל אחד איפה שהוא יושב, אלא אם כן אתם בנהיגה ואז כמובן לא, אבל כל אחד איפה שהוא יושב, לא צריך לארגן יותר מדי. נאמר, איפה שאתם יושבים, אפילו במשרד לפעמים. לעצום עיניים. לקחת נשימה עמוקה. אני אומרת נשימה, אני מדברת על שאיפה. דרך האף. ואז נשיפה. סירקולציה של חמצן. עוד פעם. שאיפה, ברכה, ונשיפה, ורחפה. תוך כדי שהגוף עובר ונטילציה, אנחנו ממשיכים לנשום. תשומת הלב שלנו
מופנית פנימה, עיניים עצומות, אין, לא רואים עכשיו דרך המסך. מסך שחור, מסך סגור, הטלוויזיה כבויה. אם אני רוצה לראות משהו, אני חייבת להפנות את המבט פנימה. ולהמשיך לנשום. למדנו כאן שהגוף מדבר. לא סתם מדבר, הוא ממש מהבהב, הוא ממש קורא לנו. אני רוצה שביחד נצום עיניים בזק ונבחן פנימה בתוכנו איזה אזור בגוף קורא לנו. יכול להיות כאב פיזי שפשוט מושך את תשומת ליבנו. יכול גם להיות כאב רגשי. אולי בכלל הבן זוג שחונק אותנו. אולי בכלל ההגשמה שלנו שלא יוצאת ידי ביטוי וחונקת אותנו. אולי יש שם פיק ברכיים כי אני מתה מפחד. מהמהלך הבא, הגוף אמרנו מדבר אלינו בשפה אוניברסלית. עכשיו אנחנו יכולים להסתכל רגע מה זה המקום שכואב לנו, שקורה לנו, בין אם הוא פיזי ובין אם הוא רגשי. תוך כדי שאנחנו נושמים, הנשימה קורית באוטומט. לפענח, העיניים עצומות, המסכים גבוהים, אני רק מסתכלת פנימה. מפענחת על שנייה. מה האזור הזה מבטל? מה אני לא שומעת? מה אני מתה להוציא מהפה אבל לא מעזה? ונקשיב לגוף, אבל הקשבה אחרת. הקשבה פנימית. הגוף לוחש לנו מה לא בסדר. איפה האנרגיה שלנו נחלשת? איפה אנחנו מאבדים כוח? מתקלקל. בואו נשאר רגע עם הקלקול. לא נמהר לפתור אותו מהר מהר. יותר. מה יצר אותו? מה יושב מתחת, מאחור? לפעמים אנשים מפחדים לראות את זה, כי פתאום הם מכניסים לי דמיון מודרך. רגע, רגע, איזה פחד. מציאות, מחשבה יוצרת מציאות. אם אני אשהה רגע בקלקול, אז שזה לא ייצר את זה. אבל כפרות, אתם כבר שוהים בקלקול. זה כבר נוצר, זה כבר שם. אני מעדיפה שתהיו שם עוד רגע, או אפילו עוד שבועיים, אבל רגע תתבוננו על זה לעומק, כי רק ככה, מתוך העומק הזה, אפשר באמת לתקן. כשאנחנו רואים איפה אנחנו מאבדים אנרגיה, איפה החוסן שלנו הולך לאיבוד, אצל אחד זה בריצוי, אצל אחרת זה בהחזקה, אצל אחד זה בחוסר ביטוי,
או אולי ביטוי עודף. כל אחד רואה את הקלקול שלו. כל זה פנטום, אנחנו פשוט מסתכלים על הטאץ' ומבינים מה הטאץ' אומר. זה רגע ששערי שמיים נפתחים לנו, וכשאני אומרת שערי שמיים אני לא מצביעה על שם למעלה, אלא על פה בתוכנו. ההודעה שלנו היא כלי פנומנלי. ברגע שאני מתחיל באמת להבין את הדברים, אני יכול לעשות שם שינויים. זה מתחיל ונגמר בראש. אתם רואים איפה הקלקול, איפה הקרע, איפה החור, איפה הזליגה? ושם אנחנו מכניסים פקודות לחיזוק המערכת החיסונית, לחיזוק תחושת החוסן. ולספור תקודות החדשות את ההבנה שמי שקלקל הוא יתקן, והנה זה מתחיל עכשיו. לפני שהתחיל התהליך יש פה פרומו, אם יצרתי את הקלקול, את הנזילה, וכוחי גם לשנות את הדפוס הזה. ושעד היום ריציתי 40, 50, 60 שנה, אוקיי, לא ידעתי. אבל היום, אני מתחיל בשינוי. לחזק את החוסן. וזו רק טעימה. כמובן שבשיעורים שלנו, כן, כל שיעור מסתיים באיזשהו תדר, איזושהי מדיטציה עם פקודות. אבל בדרך אנחנו עוברים שם העמקה וחפירה, חקירה היא אבן דרך, נדבך מאוד מאוד מהותי בשיטת המטאיזם, זה לא רק דמיון מודרך, הנה תדמייני שאת בריאה אז את תהיי בריאה, זה לא עובד כך. קודם אני צריכה להבין מה יצר את התחלואה, ואז אני מתקנת את הדפוס, יוצאת בעצם נגד הטבע של עצמי, או שחשבתי שהוא עצמי, חוזרת לטבע האמיתי שלי, ואז אנחנו מרגישים, או רואים, ממש רואים הלכה למעשה, את התיקון הזה על המסך, על ההולוגרמה, על הפנטום שהוא הגוף שלנו. האם יש לכם פה שאלות? אני חושבת שעניתי לרוב השאלות שלכם, אני מנסה לראות אם פספסתי משהו, אבל אני חושבת שדי עניתי השאלות שלכם, כמובן שאיפה נרשמים כל הזמן שואלים, אז אני עוד פעם חוזרת, הנה יש לכם את זה פה, בברקוד, למרות שנראה לי יותר פשוט, פשוט הצ'אט, הלינק בצ'אט. אנחנו גם נשלח מחר מייל עם לינק לכל מי שנרשם. מצוין. אז מי שלא הצליח להיכנס דרך הצ'אט יוכל לקבל את זה במייל. מצוין. אני שוב רוצה להגיד תודה לשותפים לדרך, לבאמת תורמים שלנו שבאדיבותם הדבר הזה בכלל יכול לקרות, ובמסה הזאתי. תודה לפרופסור ספרא המדהימה. אני צריכה לתת לך שמות של חברות תרופות שעזרו לנו לממן את זה גם. אוקיי, אז תודה, יש לנו עוד חברות שתומכות כל הזמן, אנחנו צריכים לעוד ועוד. עוד תרופות, כן, עוד חברות, כן. יופי. אני רוצה לחזור לשקף הזה ולהזמין אתכם, אם אתם רוצים קצת להתחבר בינתיים עד שנכניס אתכם לתוך המחקר, אתם יכולים כבר להתחיל את העבודה היום, אל תחכו עכשיו לאפריל. עכשיו, קודם כל תירשמו בטופס, בוודאי, אבל תיכנסו בבקשה, הנה יש פה פאני שואלת, האם יש גישה להקלטות של מפגשים קודמים? את המפגשים הקודמים אנחנו לא יכולים לשחרר, כי זה מאוד מאוד אינטימי, מה שקורה בתוך הקבוצה נשאר בתוך הקבוצה, אנחנו לא יכולים לשחרר, אבל אם תיכנסו, תכתבו שיחות בגן עדן בגוגל, אתם תגיעו לתוכנית רדיו שלנו, שלי ושל אשתי, שהיא השותפה שלי ובאמת עוזרת לי בכל האימפריה המדהימה הזו שהקמנו, ואנחנו שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע מדברות, ולא חוסכות בהסברים, אתם יכולים, אני אומרת לכם מניסיון, אתם יכולים כבר עכשיו להתחיל את התהליך, על אף שפיזית אולי תיכנסו לקבוצה באפריל, אבל עכשיו אתם מתחילים כבר את התהליך, כי ממש יש שם שיעורים, פשוט שיעורים על גבי שיעורים, במיוחד בתקופה הזו,
שאנחנו גם עושות ממש טיפולים תוך כדי שידור ברדיו. אחד התוכניות האחרונות עשינו ממש בטיפול, 10,000 איש עברו איתנו את הדבר הזה. אז לגמרי תיכנסו ותתחילו כבר את התהליך. רגע, יש פה עוד שאלות. המחקר מחייב בדיקות דימות תכופות יותר. לא. המחקר בהחלט מחייב, אני מקבלת כל מישהי שנכנסת למחקר שאיננה מאיכילוב, אני מקבלת אותה ואני מבררת מה המחלה, מה היא מקבלת ומה מצבה הכללי. אנחנו שומרים על מסגרת נכונה של מטופלים שנמצאים תחת סוג של פיקוח, זאת אומרת לא נכנסים אנשים סתם, אנחנו מעבירים אותם את המהלך של קבלת חולה ואנחנו רוצים לדעת שהכל עובר כמו שצריך. אני רוצה רק להוסיף קצת בתור סיכום, זאת אומרת אנחנו מדברים היום על המתאיזם או על מרחב מודעות, החשיבה שלי והחלום שלי הוא בעצם לפתח שיטות של לחיות עם הסרטן, זאת אומרת במקום להיות מנוהלים על ידי הסרטן, לחיות, לא למות עם הסרטן, אלא לחיות עם הסרטן, ויש הרבה דברים אחרים. זאת אומרת, יש מרחב מודעות, ויש צ'יקונג, ויש אקופונקטורה, ויש המון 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 דברים שעוזרים לנו לחיות עם הסרטן. ואנחנו רוצים לפתח את הגישה הזאת. תודה, פרופסור ספרא. מרחב מודעות בהחלט נתן פה משקולת טובה ונהדרת בשביל להתפתח. תודה על השותפות הזו שהיא כבר באמת פורצת את קבוצת... ותודה ליעל שארגנה את הכל. באהבה, אני כל כך שמחה שהצלחנו לעשות את זה. אני חושבת שדווקא בימים כאלה, אנחנו צריכים ללמוד להסתכל פנימה, לעבוד על התודעה שלנו, לעבוד על ההתפתחות האישית שלנו, כי מה שקורה מסביב הוא לא קל. וגם תודה לידו ולאיילת וכל אנשי המחלקה שנותנים לנו את הבית הזה ואת המקום הנפשי והפיזי בשביל להתקדם. לגמרי, זה לא מובן מאליו בכלל, שבתוך בית חולים הכי קונבנציונלי, בית חולים מתקדם מהמתקדמים שיש, יצאו את הפינה הזאת. אני מי שבאמרי אילת, גם זו ושל הדוברות, ושל כל מי שנמצא פה מסביב, שכולם מאפשרים לנו את זה. ואני רק רוצה למי ששאל מה תפקידי, אני מנהלת השיווק של המערך האונקולוגי, ואני מארגנת את הוובינרים האלה כל שבוע, שהתחלנו מאז שפרצה המלחמה, כי הבנו שלכולנו יש צורך גם להתחבר, וכמו שאמרה פרופסור ספרא בדברים שלה, המעורבות שלנו כמטופלים היא חלק מההחלמה שלנו, וככל שאנחנו נהיה שותפים לתהליך ולא פסיבים בתהליך, אני מאמינה שאנחנו נעזור לעצמנו להחלים. וכדאי לכם להקשיב לוובינרים כל שבוע שיעל מארגנת, כי הרבה טיפות חוכמה נמצאות שם. כל פעם משהו אחר מנסה לגוון לנו. אז באמת תודה רבה לכולם, וכיף שהיה לנו ערב שקט, ושאפילו יש לנו חטופים שבדרכם ארצה, שזה תמיד מסנן. הלוואי לכולם יחזרו. הלוואי לכולם יחזרו. אז תודה רבה. תודה רבה. ערב טוב לכולם, תודה. ערב טוב.